מתי נרשמת ל-World Ventures? למה? ומה חווית באירוע? עכשיו אני מובך מאוד. מעולה. נרשמתי בערך לפני חודש. אין לי מושג מה אני עושה פה פיזית עכשיו. כן, איכשהו אמרו לי, תבוא, תבוא, אתה חייב להגיע. הגעתי, ואני לא מצטער לשנייה. קיבלתי ים כפות בכל הכיוונים. מהצוות? לא. רוני, כל הזמן אני נמצא לי ככה. רוני, הוא כפקף. אתה מתמרח פה, תצא מי אתה מתמרח. טה-נה-נה-נה טה-נה-נה-נה אתה כבר מתחתן בזמרת. אתה צריך לעשות עם כבר פרסומת לקרמם של שמוליק. אולי הוא ייקח אותך כדוגמן. אולי נקנה משמוליק. דוגמן אירוטי. כן, אולי קרם אדם של מעולה. של לואר. יאללה, נמשיך בעדות. נמשיך בעדות. נחתוך את זה. כן, בעריכה, בעריכה זה ירד. וזהו, היה אירוע משמעותי בטירוף. למדתי המון המון מהאירוע הזה. הכרתי מלא אנשים מדהימים. זהו נראה לי, יותר מזה... מה למדת? תן דבר אחד שלמדת, שאתה לוקח את זה לכל החיים. יש המון המון דברים. אחד, שהוא מאוד דומיננטי, הוא בעצם לדעתי מסכם הכל, זה להאמין בעצמי ובכלל. מהמם. ואיך השם שלך בפייסבוק? רני אגרי. איך? רני אגרי. רני מה? תאי גימל רשיו. אוקיי. בעברית? שמעתם? תחפשו אותו בפייסבוק ותצטרכו לצוות שלו. רגע, והוא רווק. Thank you World Ventures. הוא חמוד, הוא חמוד. כדאי לכם. אז הנה הצוות החדש של רני. זה באוסף יוטיוב של שירלי. זה הולך עכשיו לאתר... אתה הופך להיות סלב. מזל טוב. דרך אגב, אני צריכה...